להם כוח להתמודד. קודם כל, בגלל שלא מנסים לעזור לעצמם לפי דעתי, או במידה והם כן מנסים, אז לא מספיק. אופי חלש בדרך כלל, זה מגיע מהמקום הזה לדעתי. אין להם את האמביציה להוציא את עצמם מהמצב הנוכחי, וזה פשוט מעדיף להישאר בסטטוס הקיים. אם נוח לי לקבץ נדבות, אז נוח לי להישאר ברחוב ולקבץ נדבות. אני חושבת שזה משהו שהוא גם אישיותי וגם תרבותי. זה לא משהו שקשור רק למדינה. הבעיה היא בממשלה עצמה. לפעמים המון אנשים כאילו לא מקבלים אותם לעבודה, ויש אנשים שחיים בתנאים מסוימים שלא מאפשרים להם לעבוד, או שאנשים שצריכים לטפל במשפחה שלהם ואין להם זמן. הקפיטליזם, אפשר להגיד, הוא בנוי על כך שיהיו אנשים עניים ויהיו אחרים עשירים. אם זה מסיבות של גיל, מסיבות של בריאות, מסיבות של מבנה משפחה, כמו שאמרנו לגבי חלק מהחרדים, הם יישארו בעוני. יש שני גורמים שמקשים עלינו להיחלץ מעוני. אחד זה כמובן, כמו שהזכרתי קודם, המשאבים האישיים של האנשים. אם הם לא מצליחים למצוא עבודה, אם הם כבר בגיל מבוגר, אם הם מוגבלים באיזושהי דרך וקשה להם למצוא עבודה, זה גורם אחד. והגורם השני זה המדינה, ולא צריך לשכוח את המדינה כאן. המדינה לא ממש עוזרת. אז זה לא שאנשים לא רוצים ולא מתאמצים. אף אחד לא רוצה להיות עני. אני מאמינה שבאמת אנשים לא רוצים להיות עניים, כן רוצים לפרנס את המשפחה שלהם בכבוד, וכן לתת לילדים שלהם את רמת החיים הממוצעת או המקובלת בחברה. אבל המדינה חייבת לעזור כאן. אחרי התערבות של המדינה, אחרי שהמדינה עשתה כל, כביכול כל מה שהיא רוצה וטוענת שהיא יכולה לעשות, מעמיד את ישראל במצב עם שיעור העוני הגבוה ביותר מכל המדינות, המועדון הזה שאליהם אנחנו רוצים להשתייך.